השביעית של המשחק, הגבהת הכדור של ריאד, הנגיחה של אברהם פס לכיוון הלא נכון, ומכבי חיפה אומרת תודה רבה לך, למרות שזה 2 באפריל, זה נראה כאילו 1 באפריל, 1-0 למכבי חיפה, אבל סכנין כהרגלה לא הרימה ידיים, ושלומי אזולאי קיבל מתנה בדקה 42 וקבע שוויון אחד. השער הזה הוריד את שתי הקבוצות האלה להפסקה. אנחנו במחצית השנייה. במחצית הזאת צירף מוגרבי עם כדור לאזולאי שלא מחכה, מפתיע את סטויקוביץ' עם בעיטה מהמקום, והיתרון היה של סכנין 2-1, אבל אז יוסי בניון עם בישול לבלק שקובע 2 בדקה 77. 3 דקות בלבד לאחר מכן עומר ניאס מתחיל התקפה, מוצא את אלירן עטר, אליטן עטר מוצא את הרשת, פתאום מהפך נוסף, עכשיו זה 3-2 למכבי חיפה. תודה לך דוקטור, תודה רבה. ועכשיו מהעבר השני עברו עוד 3 דקות, ז'אורז'יניו מנער את דקל קיינן ושולח את הכדור לשיפולי הרשת כדי לתת עוד קצפת לעוגה הכל כך טעימה הזאת שהייתה במשחק הזה. ובצדק. 3-3 כדי שהקבוצה לא תהיה מקופחת. בוודאי סכנין